יובלי, מה אתה עושה? איזה ילד מצחיק. יובלי, יובל, מה זה גלגל? גלגל? כן? גלגל? אתה אוהב לסובב את זה. ילד הגלגלים. יובל. זהו? עוד גלגל. יובלי, תגיד. יובלי, תעשה ביי ביי. תעשה ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי לכולם. ביי ביי, תעשה ביי ביי. ביי ביי. מה הדוג שלי? ביי ביי.